הערב תתקיים במועדון הברבי שבתל אביב הופעה של חברי להקת דף חלק. שבעת חבריה עברו קשיים נפשיים והפעילות המוזיקלית היא חלק מהשיקום שלהם. ואיתי נמצאים עכשיו באולפן תומר ויאלי וייס. ערב טוב לשניכם. ערב טוב. אז קודם כל, מה זה הלהקה הזאת? שבעה אנשים, אני מבינה? כן. זה שבעה אנשים שעברו סוג של קשיים נפשיים בחיים והם מתמודדים איתם. וזהו, להקה נותנת להם את המקום להתבטא. איך אתם נפגשים, זאת אומרת, איך זה בכלל מתחיל? זו עמותה שמפרסמת, איך זה עובד? זה צריך לעבור איזשהו תהליך של סל שיקום. תהליך די קצר. אתה גם מדבר. כן. זה מצוין, זה נהדר, יש לי שני מרואיינים. אתם מכירים בלהקה ומתחתנים. כן, שמה הכרנו. כבר התחתנו. כן, כן. זה מבחינתכם הלהקה הזאת נותנת מענה רחב יותר לחיים. בטח, זה שם אותנו, זאת אומרת, במקום טוב, ששנינו כל היום נפגשים שם ועושים שם מוזיקה, ואוהבים את מה שאנחנו עושים. למעשה המוזיקה היא חלק מהשיקום. כן. כל שבעת חברי הלהקה מגיעים מאירועים נפשיים שהם עברו לתוך המסגרת השיקומית הזו? כן. לתוך סל שיקום. והערב אתם עולים על בימת הברבי, זה ערב שכולו מיועד לגיוס תרומות, נכון? לעמותה? כן. עם מה אתם עולים? איזה חומרים? מה שרים? אני שרה קאברים. כן. ואני שר חומר מקורי. מי כתב? אני כותב, יוצר, מלחין, מנגן ושר. אז אם אפשר, אם לא אכפת לך, אני אבקש מבר שיושב שם מאחורה, שהוא גם חלק מהלהקה, ללוות אותך ולשמוע קצת ממה שהולך להיות הערב. אוקיי. בבקשה. מה הזמן מסמן לי? זה הכל שריות של החיים. ולחיות את הרגע, להתחיל לסוף את השברים. אולי יצא יותר להתחיל קצת למהר, להתחיל להסתדר ולעשות קצת רע. מקום יותר בוער, להתחיל קצת לקלקל ולתקן עוד פעם. מקסים, אני מעריכה שגם את בחירת החומרים, זה חומרים שנוגעים לכם, שמדברים אליכם ברמה של הטקסטים. כן. יש לנו גם את אבי אלבז, שהוא המנהל האומנותי. שהוא נותן לנו השראה של... כן, והערב אתם עולים לבימת הברבי באיזה שעה? 9. שיהיה בהצלחה, התרגשות. תודה רבה. תודה.